כן, אנחנו מתחילים. היום בינתיים, כשאנחנו מתחילים, אתם רק שניים, נקווה שאנה תצטרף. יאיר לא אמר שהוא לא יבוא, אז אולי גם הוא יצטרף. רפאל גולדווסר לא הודיע, וגם בפעם שעברה לא היה ולא הודיע. אבל אנחנו ממשיכים את ההקלטות ואת השיעורים, גם אם יש רק אדם אחד. פעם באוניברסיטה העברית, בדרך כלל כשלימדתי בשנים הרגילות, לפעמים היו 17 תלמידים בכיתה שלי, לפעמים היו 10, לפעמים היו 6, אבל שנה אחת הייתה לי תלמידה אחת בלבד. והתלמידה הזאת, אז כבר לא ראיתי, ואני הרציתי בפניה כל שבוע, בלי לראות אותה. היא הייתה מזכירה של חוג, היה שם חוג על איך זה, הם קראו לזה, אסטרונומיה או משהו כזה. היא באה דווקא ממשהו לא ממדעי יהדות, וכל השנה דיברנו על קורס על ספרות יידיש בפולין. אני לא ראיתי אותה, ולא ידעתי מה היא עושה כשאני מדבר, ואז בסוף השנה היא הגישה לי ספר של כל ההרצאות שהיא רשמה בזמן שדיברתי, ויש לי בספרייה שלי ספר של הרצאותיי בפני אותה תלמידה. אבל אנחנו עוד לא הכרזנו שהיום זוהי הפגישה שלנו האינטראקטיבית, מספר 153, במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, מטעם מפעל דוב סדן, ואנחנו נמצאים באמצע קריאת הסיפור של חיים גראדה, זיידס און אייניקלח. אנחנו עוד מעט ניגש לסיפור, ואני אבקש בנימוס, אם כי דניאל לא חייב, שהוא בכל זאת ינסה לקרוא משפט או שניים, אבל עוד מעט. לפני שאנחנו ניגשים להמשך הטקסט, אני רוצה להזכיר משהו שקרה איתי לפני כמה ימים, ושזה מתחבר, אם אני זוכר, עם שלמה סירקיס, שהיום לא יכול היה לבוא, אבל אני רוצה לספר על זה, ולקשור את זה עם מה שאנחנו עושים עם גראדה. אז זה הולך ככה. קודם כל אני ממליץ, שאם יהיה לכם פעם כוח ושעת זמן, תיכנסו לאינטרנט ותשמעו מה שאני שמעתי לפני 2-3 ימים. מדובר בהרצאה של אברהם קרפינוביץ', שהוא היה יליד וילנה, כמו גראדה, והכיר אותו טוב מאוד, שהוא היה סופר, נפטר בראשית שנות ה-90, סופר ביידיש, שהוא עלה לארץ ישראל ב-1949, אני מדבר על אברהם קרפינוביץ', ופה בארץ הוא הפך למזכיר האדמיניסטרטיבי של התזמורת הפילהרמונית הישראלית. עכשיו, למה ישבתי שעה והייתי מרותק?
להרצאה של אברהם קרפינוביץ', בגלל כמה סיבות. א', כי הוא יליד וילנה, והכיר טוב מאוד את חיים גרדה, וגם הכיר בווילנה טוב מאוד את אברהם סוצקר. ב', אברהם קרפינוביץ', אחד הסיפורים שלו, קראנו בפגישות האינטראקטיביות שלנו, כשלא דניאל ולא נתנאל היו איתנו, זה היה נדמה לי באוגוסט 2020 או 21, באותו קיץ, אחרי, זה היה כנראה 21, באותו קיץ, אוגוסט 2021, באותו קיץ, המשתתפים בזום שלנו ביקשו חופש קיץ של חודש. ואני אמרתי, מי שצריך חופש, ייקח לו, אבל מי שיכול להמשיך, אני ממשיך באוגוסט 2021, עם שינוי התוכנית. אז היו לנו, לא יודע, איזה 5 משתתפים, 5-6, אמרתי, כמו היום, אמרתי, כל אחד מכם, מכיוון שזה חודש חופש, במרכאות, כל אחד מכם יביא טקסט ביידיש שהוא אוהב, או שהוא רוצה שאנחנו נקרא. ושלמה סירקיס, שכבר היה אז, הציע סיפור של אברהם קרפינוביץ' על וילנה. אמרתי בסדר. ושלמה סירקיס הביא סיפור של קרפינוביץ'. אני רוצה להגיד כמה מילים מי זה היה אברהם קרפינוביץ' כסופר יידיש. כל אחד מכם שייכנס לגוגל ויכתוב אברהם קרפינוביץ', יקבל בטח בוויקיפדיה רשימה שלמה של סיפוריו וספריו ביידיש. כולם עוסקים בווילנה בין שתי מלחמות העולם. אברהם קרפינוביץ', על פי השיפוט שלי כמורה ליידיש, הוא סופר יידיש חשוב ביותר, מכיוון שמי שרוצה להכיר את וילנה בין שתי מלחמות העולם, צריך לקרוא את סיפוריו. אברהם קרפינוביץ' הוא בן למשפחת קרפינוביץ', האבא שלו היה מנהל תיאטרונים בווילנה, תיאטרונים ביידיש. אחד האחים שלו, אם אני לא טועה, היה שחקן בתיאטרון יידיש. זו הייתה משפחה של אנשי רוח, ספרות ותיאטרון, ואברהם קרפינוביץ' מתאר אספקטים של החברה היהודית בווילנה בין שתי מלחמות העולם. אותה חברה של יהודים שהוכחדה בשואה. הוא מתאר בהרבה מהסיפורים שלו את העולם התחתון היהודי, לא כסיפורים בדויים, אלא מכיוון שהוא הכיר את הטיפוסים האלה. והסגנון שלו ביידיש הוא בלתי רגיל. אז שלמה סירקיס, באותו אוגוסט, נדמה לי 2021, הביא לנו סיפור איפה שקרפינוביץ' מתאר
דמות אמיתית של אוסף פולקלור ביידיש בווילנה. והוא מספר על אותו אספן פולקלור יהודי ביידיש בווילנה, איך שהוא מגיע לשוק הדגים בווילנה, ומתחיל לדבר עם מוכרות הדגים, ומוסר את הדיבור שלהן, שזהו דיבור, אתם יודעים, כשעוסקים בפולקלור, אז יש יידיש של כל מיני מקצועות, יידיש של גנבים, יידיש של אנשי שוק, כן? וקרפינוביץ' היה לו חוש לסוגים שונים של יידיש. ואז שלמה הביא את הסיפור, ואנחנו בפגישה אחת או שתיים, קראנו אבל לא סיימנו, כי אוגוסט נגמר והיו משתתפים אחרים שהביאו דברים אחרים, ואני מתכנן מאז לבקש משלמה לסיים את הסיפור איתכם. זה אני רק מספר כמבוא קטן למה שאני רוצה להגיד על הרצאה של קרפינוביץ' ששמעתי לפני כמה ימים באינטרנט. אברהם קרפינוביץ' היה ידוע במדינת ישראל גם כסופר חשוב ביידיש. ובארץ הוא פרסם כמה וכמה ספרי סיפוריים. ואני זוכר שאפילו פעם הוא הוזמן לירושלים בשנות ה-90, הוזמן למועדון ליידיש בירושלים, אני לא יכולתי לבוא, אבל שמעתי שהוא בא והרצה. מה ששמעתי לפני יומיים שלושה באינטרנט, זו הייתה הרצאה של אברהם קרפינוביץ' על חיים גרדה ועל אברהם סוצקבר, שני סופרים ילידי וילנה. את ההרצאה הזאת הוא נתן כאורח שהוזמן ב-1987 לספרייה הציבורית במונטריאל, בקנדה. הספרייה הציבורית במונטריאל היה מרכז תרבותי של ספרות יידיש, אולי אפילו עד היום. זה היה מרכז פעיל ביותר בשנות ה-60 וה-70 וה-80, כנראה גם ה-90, לא יודע, היום יש שם ארכיון מוקלט של כל ההופעות של סופרים, של מבקרים שבאו לקנדה והשתתפו בפגישות של המועדון הזה, שהיה מלא ניצולי שואה ומהגרים ממזרח אירופה שידעו יידיש. אז אברהם קרפינוביץ' ב-1987, 5 שנים אחרי פטירתו של גרדה, וכמה שנים לפני פטירתו של סוצקבר, בא לדבר על שני חבריו מווילנה, שהוא הכיר אותם אז בווילנה. ואני בטוח לפי ההרצאה ששמעתי, שהוא קרא את כתביהם, גם של גרדה וגם של סוצקבר. ובאותה הרצאה בפני הקהל בספרייה הציבורית במונטריאל, הוא הרצה הרצאה שלדעתי היא מודל של מרצה מעולה, סופר יידיש,
בשפת יידיש ברמה הכי גבוהה של יידיש, של דיוק ושל תחכום. כששמעתי אותה לפני יומיים שלושה, לא הכרתי אותה. אני התלבטתי בתוך תוכי, האם להביא את ההרצאה הזאת בפניכם, והחלטתי לא. למה החלטתי לא? כי איזה ציפור קטנה בלב אמרה לי, זו יידיש כל כך מעולה, כל כך פיוטית, כל כך מדויקת, שצריך לחכות לפחות עוד שנה, עד שאני אזרוק אתכם לרמה כזאת. היא אפילו רמה יותר מתוחכמת מהסיפורים של גראדה. כי גראדה מנסה למסור תיאורים של טיפוסים בווילנה, בשפה מובנת לכל. אבל קרפינוביץ' הוא כמבקר ספרות, כסופר יידיש הלובש כובע של מבקר ספרות, מנגן על כל הכלים של שפת יידיש שהתפתחה, כן, במאה ה-20, במחצית השנייה. זה רמה מדהימה של שפה תרבותית, של אדם שיודע לכתוב. את ההרצאה הזאת ששמעתי, עכשיו אני אגיד כמה מילים על ההרצאה, ולקשר את זה עם גראדה שאנחנו קוראים אצלו. ההרצאה הזאת הוא חילק, זו הייתה שעה, הוא חילק אותה בערך 20, חצי שעה וחצי שעה. חצי שעה ראשונה הוא דיבר על גראדה, וחצי שעה שנייה הוא דיבר על סוצקבר. בהתחלה הוא ניסה קצת להשוות ביניהם, אם כי הוא נמנע מהשוואות יותר מדי עמוקות. הוא נתן לכל אחד מהם, שהרי הם היו שני סופרים מאוד שונים, אז הוא נתן לכל אחד מהם אפיון על פי המיוחדות של גראדה ועל פי המיוחדות של סוצקבר. את ההרצאה שלו הוא לא בנה על השוואה ביניהם, אם כי יש הרבה מה להשוות. אני כששמעתי או ראיתי שיש הרצאה של אברהם קרפינוביץ' על שניהם, אני נמשכתי בגלל עניין שלא הופיע בהרצאה. אבל אם כבר אמרתי, אגיד איזה עניין. גראדה וסוצקבר הם שני הסופרים הבולטים ביותר בקבוצת יונג וילנה, שזאת הייתה קבוצה של משוררים ופרוזאיקונים שהחלה את דרכה בווילנה לקראת סוף שנות ה-20 בין שתי מלחמות העולם. היו שם 5, 6, 7 סופרים חשובים, אבל גראדה וסוצקבר הם החשובים ביותר. אבל בנוסף לזה, הם היו גם בקשר אישי ביניהם אז בווילנה, והקשר הזה נמשך גם אחרי השואה. ובמכתבים שאני קראתי, בעיקר של גראדה, הבחנתי איזה מתח קשה באופן אישי היה בין שניהם.
בגלל השוני התהומי בין שניהם. מתח אישי שהגיע לפעמים עד כדי סכסוך לא מוכרז. מתח מתחת לשטח. ופעם חשבתי להתייחס לסוגיה הזאת. מכיוון שגראדה היה בחור ישיבה עמוס בידע תורני, שהחליט אחרי השואה לשחזר בספרות, גם בשירה וגם בפרוזה, הייתי אומר 50-50. אני לא יכול להגיד שגראדה יותר משורר מפרוזאיקון, ואני לא יכול להגיד שהוא יותר פרוזאיקון ממשורר. אם מסתכלים על כמות הספרים, על כמות השירים ועל כמות, זה 50-50. וגראדה שם לו כמשימה לשחזר עולם שנחרב על ידי הנאצים. ומה סוצקבר? אם צריך להגיד במשפטים ספורים, מכיוון שגם אני קראתי כל מה שאפשר של גראדה, וגם חלק מאוד גדול, בעצם כל מה שאפשר, מכתבי סוצקבר על השואה ובשואה. אני קיבלתי מסוצקבר כתבי יד שהוא כתב בגטו וילנה, וביער כפרטיזן. זה לא פורסם עד היום, כתבי יד. אז על סוצקבר אני יכול להגיד, שבשונה מגראדה, הרי כל סופר גדול יש לו אופי מיוחד. אחרת הוא לא סופר גדול, אחרת הוא, איך קראו לזה? הוא מחכה סופרים אחרים, אבל שניים אלה הם סופרים גדולים, כל אחד עם מיוחדות משלו, עם תרומה משלו לתולדות התרבות היהודית ולספרות יידיש. אז מה אפשר להגיד, או מה אני יכול להגיד על סוצקבר מבחינה זאת? מכיוון שאני מכיר את כתבי היד שלו מגטו וילנה, אני לא רק מכיר, אני כתבתי על כתבי יד אלה 200 עמודים שלא פורסמו, וזה סיפור אחר, כי סוצקבר ביקש ממני התחייבות לא לצטט מכתבי היד מגטו וילנה. ופעם סיפרתי לכם מדוע. בגלל שהוא אחרי המלחמה שינה אותם ושיפר אותם, ולא היה מוכן שהטראומה של השואה שבאה על ידי ביטוי בכתבי היד מן הגטו שהוא נתן לי, תבוא בדפוס. הוא רצה שעל השואה הוא יכתוב רק איך שהוא מרגיש אחרי המלחמה. ומבחינה זאת היה לנו ויכוח מתודולוגי עמוק. אני לא יכולתי לוותר לו, והוא לא היה יכול לוותר לי, ונשארנו ידידים, אבל נשארו אצלי 200 עמודים שהתחייבתי לא לפרסם. את המילה בחייב לא כתבתי במכתב ההתחייבות. זה סיפור אחר. אז אני אגיד כמה מילים מה מייחד את סוצקבר לעומת גראדה.
ולא אני רק אומר את זה, כל מי שחוקר את שירת סוצקבר על השואה, לא לפי כתבי היד, כי אף אחד לא ראה אותם, חוץ ממני. אבל כשכותבים על סוצקבר כסופר על השואה, מדברים על כך, אומרים שני דברים שהם נכונים. וזה נכון גם על שירתו אחרי המלחמה, וגם לפני המלחמה. אומרים, ואמרו את זה בכנס שהיה לכבודו באוקספורד, ב-1983 שהשתתפתי בו, אמרו שסוצקבר הוא המחדש הגדול של לשון יידיש בשירתו. כדי להשיג את האפקט הפיוטי שסוצקבר רצה בשירתו, הוא נאלץ לחדש בלשון יידיש, בלשון הפואטית שלו. ואחד החוקרים של יידיש, שואל פרדמן, שהוא במקורו מארגנטינה, והוא השתתף באותו כנס באוקספורד, הרצה שם עליו כמחדש הגדול של לשון יידיש בשירה. וזה נכון, כולם אומרים. זה דבר אחד. לעומתו גראדה לא מחדש שום דבר, אבל הוא מחיה את לשון יידיש של רבנים ושל עמך בווילנה בשתי מלחמות העולם, זאת שנחרבה. אז אתם יכולים להגיד, מי יותר גדול? זו שאלה פרזיטית לא טובה. כל אחד בתחומו, גראדה הציל את היידיש הווילנאית, שנמצאת במוחו ובזיכרונו, ונתן לה עילוי נשמה, וסוצקבר, אחרי המלחמה, וגם לפני וגם בזמן השואה, המשיך לחדש את לשון יידיש של הפואזיה. הנה לכם שני סופרים גדולים ולמה גדולתם. אבל לגבי סוצקבר, יש עוד נקודה חשובה ביותר שמייחדת אותו. אנחנו, בעקבות כל מה שאני אומר, אני ארצה להכניס בחודשים הבאים כמה מהשירים שלו, אולי על פי כתבי היד מהגטו, שזה לא פורסם בשום מקום. כדי שתבינו. אולי אפילו אני אצטט כרגע, בעל פה, שיר מתוך כתב יד שהוא נתן לי, ולא פורסם עד היום. מוכנים? כן. אני מצטער לעזוב, אבל חנה, אנא להחליף אותי. נתנאל, את עדיין רק שניים? כן, אחרי שדניאל יעזוב, זה יהיה רק אני ואנה. אוקיי, אז אני אנצל, לפני שהוא עוזב, מתי אתה עוזב, דניאל? עכשיו אני חייב, מצטער. עכשיו אתה עוזב? כן, כן, מצטער. אוקיי, בסדר. אז אני עכשיו מצטט את השיר של סוצקבר מגטו וילנה, אחד מהם. כן, אני קיבלתי ממנו
יותר מ-80 כאלה בכתב יד, ואחרי המלחמה, ואחרי שהוא נתן לי אותם, הוא קיבל ממוזיאון בווילנה עוד שירים שהשתמרו שם מהגטו. אז נתנאל, עכשיו אתה ואני? אתה, אני ואנה. לא הבנתי. גם אנה פה. לא הבנתי. אני פה, שלום פרופסור. שלום אנה, תגידי, את לא אומרת. אוקיי, אז אנה אז אני מצטט עכשיו שיר של סוצקבר, שהוא כתב בגטו, על פי כתב היד. וזהו שיר מאוד מפורסם, אבל בנוסח שסוצקבר תיקן, הוא מוכר במדינת ישראל בוורסיה המתוקנת, אבל אני אצטט את השיר המקורי. שמעתם שיר שמזכירים כמעט בכל יום שואה, זו אותה כותרת, אבל זה טקסט אחר. Unter deine weiße Stern. נתנאל, שמעת פעם? לא. לא ברדיו? אולי בעברית. יכול להיות, נכון. מישהו, שלמה צוקר, חברי, רגע, שלמה צוקר, חברי מהספרייה הלאומית, הוא עבד במחלקת כתבי היד, הוא תרגם את זה לעברית. אנה, את שמעת על השיר Unter deine weiße Stern? כן, יש פה ספר על סוצקבר בווילנה, פואמס, אבל אני לא יודע, title, מה שם הפואם? אז אני אומר, Unter deine weiße Stern. אוקיי, I will check, בסדר. אוקיי, לא חשוב, אבל זה לא משנה, גם אם תמצאי, כי זה לא השיר שאני מצטט. אני עכשיו מצטט בעל פה את מכתב היד שסוצקבר נתן. והשיר הזה גם ממחיש את האופי המיוחד של סוצקבר כמשורר. אחרי שאני אצטט אותו, אנחנו נדבר עליו כמה מילים. אז זה הולך כך. אני מקווה שזיכרוני עומד לי עדיין, כן, אתם יודעים, זיכרון יכול להיחלש. ננסה. שיר שסוצקבר כתב בגטו וילנה, שנקרא בכתב היד, Unter deine weiße Stern. ואני מתחיל את הציטוט. וגם אם אתם לא תבינו את כל המילים, אני אחר כך אסביר. Unter deine weiße Stern, streck zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter seinen Tränen willen ruhen in dein Hand. הבית הבא, זה es dunkelt sehr finkel in mein Keller dicken Blick und ich hab gar nicht kein Winkel sie zu schenken dir zurück. בית הבא, nur ich muss doch Gott getreuer dir vertreuen mein Vermeg, weil es weint in sehr Feier und in Feier meine Teg. הבית הבא. Nur im Keller nun lecher, schreit die mörderische Ruh, läuf ich hecher über Dächer, und ich such, wo bist du wo. בית הבא, אם אני זוכר. Nehmen Joggen mich meschune, Trepp und Häufen mit Gewoi.
נמן יוג מיך, אני חוזר, נמן יוג מיך משונה, טרפון הויפן מתגבוי, הנגיך, הגפלצטה סטרונה, ונירזינק צודיר azoi. בית האחרון שחוזר על הראשון. Unter deine weiße Stern streckt zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter seinen Tränen will ruhen in dein Hand. אנחנו ננסה לתרגם מילולית. Unter deine weiße Stern, תחת כוכביך הלבנים, streck zu mir dein weiße Hand. פונה סוצקבר אל אלוהים ומבקש, streck zu mir dein weiße Hand. תושיט אליי את ידך הלבנה. השיר הזה זוהי תפילה. meine Wörter, המילים שלי, seinen Tränen, המילים שלי הם דמעות, willen ruhen in dein Hand, המילים רוצות לנוח בידך שלך, אלוהים. ואז הוא פונה לאלוהים, והוא אומר, זה, ראה, זה אסטונקות זייר פינקל, ראה אלוהים, הנצנוץ בדמעות שלי, הרי דמעות הם כמו קריסטל, כמו זכוכית שמעבירה קרני אור, אז הוא אומר, זה, ראה אלוהים, אסטונקל זייר פינקל, הנצנוץ בתוך הדמעות שלי, כשהאור עובר דרכם, מתעמם. וניחובגור נשקיים וינקל, ואין לי אף פינה, איפה זייצו שנקן דיר צוריק, כדי לתת אותם את הדמעות שלי כמתנה בחזרה, על מה שקורה איתי ועם העם, תחת שלטון הנאצים. הבית הבא, נוריך מוזדוך גוט גטרייר, כאן יש פנייה מפורשת, נוריך מוזדוך, אבל אני חייב הרי גוט גטרייר, אלוהים הנאמן. נוריך מוזדוך גוט גטרייר, זי צושנקן דיר צוריק, אני חייב אלוהים הנאמן לתת לך את הדמעות שלי במתנה בחזרה. מדוע? ויילס ויינטין זה יפייר, מפני שאש בוכה בדמעות שלי, וננפייר מיינטג, ובאש הזאת בוכים הימים שלי תחת שלטון הנאצים. ואז בבית הבא הוא אומר, נור אין קלרן ולחר, אבל במרתפים ובחורים, איפה שיהודים מסתתרים מהרדיפות של הגירושים הנאציים, נור אין קלרן ולחר, אבל במרתפים ובחורים, איפה שיהודים מסתתרים, שרייט דימר דרישרו, צועקת המנוחה הרצחנית, כן, המנוחה של ההסתתרות, צועקת, כן, איך אמרנו? נוי קלרן ולחר, שרייט דימר דרישרו, ואז אומר המשורר, בגלל שההסתתרות במרתפים ובחורים, זה אווירה הרצחנית של צעקה, אז אני לא מסתתר, ואני לא נשאר מסתתר בחורים. מה אני עושה?
לא יפיך החר, התגובה שלי היא שאני רץ, החר איבר דחר, אני רץ יותר גבוה, מעל לגגות, לא יפיך החר איבר דחר, הוא נחזוך, ואני מחפש, וו ביסטובו, איפה אתה אלוהים, שאני אוכל להחזיר לך את שיריי שהם דמעות על מה שקורה איתנו. והבית הבא, ואז כשהוא אומר שהוא רץ מעל לגגות, הבית הבא, אני מנסה לחזור לזיכרון שאמרנו, וביסטובו, ואז בשיר הוא אומר, אני מנסה להיזכר, בבית שזה אתה ציטטתי, כן, הבית הבא בעל פה, אבל נור, איך זה היה? נקטע החוט של הזיכרון, לרגע, נורטרפון הויפן מתגבוי, אומר, אבל כשאני רץ מעל לגגות, וברגע שהוא רץ על גבי טרפ, מדרגות, ונהויפן, וחצרות שהוא רואה אותם מתוך הגגות שהוא רץ שם, רצים אחריו מתגבוי, עם יללות, נורטרפון מתגבוי, בריצה הזאת, והרדיפה של מדרגות וחצרות, כן? כשהוא מאיץ את החיפוש שלו אחרי אלוהים. בריצה הזאת הוא נשבר, ואז הוא אומר, הנגיך, אני נשאר תלוי באוויר, אגפלצטסטרונה, אני נשאר תלוי באוויר, כמיתר שפקע, מיתר שנקרא, כן? הנגיך כפלצטסטרונה, ונירזינג צו דיר הזוי, וכמיתר שנפץ, שנשבר, אני שר לך את השיר הזה, ואז חוזר הבית הראשון. לפני שאני מדבר על השיר ועל משמעותו, במה אנחנו רואים את הייחוד של סוצקבר, לא במקרה השיר הזה, אמנם בנוסח המתוקן, כן? מצוטט כל שנה ושרים אותו ברדיו. האם יש לכם קומנטר, שאלה? בבקשה, נתנאל. מעולם לא שמעתי על השיר, ואני גם לא מכיר את הגרסה שלו. רגע, לא קלטתי מה שאתה אומר, תגיד עוד פעם. אני לא הכרתי את השיר בכלל. אוקיי. וגם לא את הגרסה שאתה אומר שאומרים... לא, זה לא הכרת, כי היא לא פורסמה אף פעם. לא, אני אומר, את הגרסה השנייה גם לא הכרתי. אוקיי. חוץ מזה, שיר יפה מאוד. אוקיי. אנה, מה את אומרת? אני יודע שיר זאת, יש בבית ספר על סוצקבר בווילנו, חיה, זה שם וילנו חיה כמו ירושלים, וספר וילנה יונג וילנה, the Jewish group artistic. כן, על זה דיברנו כשעוד לא הגעת. דיברנו עם נתנאל ועם דניאל על זה שסוצקבר וגרדה הם היו הסופרים הכי חשובים
ביונג וילנה, בקבוצה הזאת בווילנה. כן, אבל לגבי מה שאני אמרתי, האם את רוצה לשאול או להגיד משהו? לא, זה רק אני יודע זה שיר. אוקיי, בסדר, אבל את יודעת את השיר אחרי המלחמה, מכיוון שבשיר שאני ציטטתי בעל פה, יש כמה שינויים רדיקליים, שונים ביותר, ואני אתן כמה דוגמאות. אני חושב, ואני פרסמתי מאמר, באקדמיה עדו תוכלו למצוא מאמר, איפה שאני משווה בין השיר בכתב היד מגטו וילנה, לבין הנוסח שנתפס אחרי המלחמה. ואני טוען שם, שסוצקבר קלקל, he spoiled, הוא קלקל את השיר מהגטו, ברגע שהוא תיקן אותו אחרי המלחמה, הוא נתן נוסח פחות טוב. למה? אגיד לכם. מכיוון שבגטו הוא הגיב מתוך הרגש שלו, ואחרי המלחמה הוא תיקן תיקונים מתוך השכל שלו. רבותיי, מה זה שירה? זה ביטוי הרגש העמוק ביותר. אם סופר, אפילו אם זה אותו סופר, לוקח משהו שהוא כתב מתוך רגש עמוק, ואחרי המלחמה הוא מתקן אותו על פי השכל, הוא קלקל. מה הוא קלקל? את התגובה המקורית היהודית לשואה, בזמן אמת, ואחרי המלחמה היה לו מטרה אחרת, שמטשטשת את התגובה הרגשית האמיתית בזמן המלחמה, ואני אתן דוגמה. כאשר ציטטתי את הבית שאומר, ונחמוז דוח גוד גטרייר דיר פרטרויין מי פרמג, ואני חייב אלוהים הנאמן להפקיד בידך את רכושי. ויילס ויינטין זה יפייר. למה אני רוצה אלוהים שתקבל את שירי? כי בדמעות של שירי בוכה אש. את השורה הזאת הוא הוציא. מה זה בוכה אש? מבחינת הניתוח הפואטי, הוא אמר פה אוקסימורון, דבר והיפוכו. אוקסימורון זה דבר והיפוכו. אסווינט אין זה יפייר. אומר סוצקבר בגטו, בשירים, במילים האלה שהם דמעות, אש בוכה. מה זה אש בוכה? זה חידוש גמור מבחינה פואטית. איך אומרים שני דברים שונים? מצד אחד דמעות זה מים, ומצד שני מים בוכים? מה הוא רצה להגיד? על פי הבנתי, הוא רצה להגיד, אני פה בגטו בווילנה, הייתי רוצה להתקומם על מה שעושים לנו הנאצים, אבל אין לי אפשרות, ועל כן אני בוכה. זאת אומרת, ניסיון להתנגד נפשית, ואולי לא רק נפשית, שירים אחרים של סוצקבר בגטו, הוא מדבר על התנגדות מזוינת, אבל אני לא יכול, בגלל הדיכוי הנאצי. אז השיר הזה שלי זה דמעות של, איך אומרים, אימפוטנציה, של אי יכולת להתנגד פיזית. את זה הוא מחק. תשאלו אותי למה הוא מחק? אני יודע למה הוא מחק. נתנאל, מה אתה מנחש?
למה הוא מחק? אני לא יודע, אולי מתבייש בזה שזה לא קרה? הרי אני אחריף את השאלה, הרי כמשורר אחרי המלחמה, כסופר שגר במדינת היהודים העצמאית, למה אתה חושב הוא מחק? ומה הוא כתב במקום? תשמעו, במקום ויילס ויינטין זה יפייר, במקום להגיד, אני אלוהים רוצה להפקיד את המילים האלה שהן דמעות בידך, כי בוכה אש בהם. יש לי חוסר יכולת להתקומם אף על פי שאני רוצה ולכן אני בוכה. מה הוא כתב? תסתכלו עליי, כי צריכים להראות את זה פיזית. הוא כתב, למה אלוהים אני רוצה להפקיד בידך את הדמעות, את המילים שלי שהן דמעות. ויילס ויינטין זה יפייר. ראיתם את היד שלי עולה עם אגרוף? ויילס ויינטין זה יפייר. אלוהים אני רוצה להפקיד את השיר הזה, מכיוון שבמילים האלה אש בוכה. זאת אומרת, הרצון להתקוממות הוא הדבר החשוב באוקסימורון הזה, ולא חוסר האונים. איך אני יודע שזו המשמעות אחרי המלחמה? מכיוון שזה הוא עשה, אחרי שהוא, ברגע שהוא הגיע למוסקבה, ברגע שבא מטוס מיוחד, כשהיה פרטיזן, מטוס מיוחד רוסי, להביא אותו למוסקבה, כדי שהוא יוכל, וזה באמת קרה, להעיד מטעם הרוסים על מה שקרה בשואה. סוצקבר העיד במשפטי נירנברג, מיד אחרי השואה, מטעם המשטר הרוסי, נגד הפושעים הנאציים. ואז הוא חשב שיותר מתאים, במקום שבשורה הזאת, כי אש בוכה או אוקסימורון של חוסר אונים, הוא שינה את זה, אש בוכה. הוא הדגיש בהתאם לקומוניזם, ובהתאם לתקופה אחרי המלחמה, כי רצון להתקומם בוכה בשורות. 360 מעלות או 180 מעלות, אבל זה לא מה שכתב בגטו. כנציג של הקומוניסטים ברוסיה, זה מתאים. לא כיהודי בווילנה, תחת שלטון הנאצים. זאת אומרת, לדעתי, סוצקבר נכנע לאידיאולוגיה קומוניסטית, שאומנם הצילה אותו מיערות הפרטיזנים, ושלחה מטוס מיוחד באמת, זה כולם יודעים, כתבו על זה, בסרט שעשו על סוצקבר, זה מה שמדגישים, הצילה אותו מהיערות, וזו התודה שהוא נתן לרוסיה. אבל בזה לדעתי, הוא בגד בתגובה האותנטית היהודית שלו, תחת שלטון הנאצי. ויש עוד שינויים שלא ניכנס, אני פירטתי בהשוואה שלי בין המקור בכתב יד לבין מה שהדפיסו אחרי המלחמה. כתבתי מאמר שלם שאתם יכולים למצוא ביוטיוב, באקדמיה אדו, באינטרנט, כן? נדמה לי שהמאמר נקרא, לא זוכר את השמות, על מיתר שפקע, משהו כזה. כן. כמה זמן יש לנו? השעה 6:50. בערך חצי שעה. כן.
אז מה שאפשר להגיד, אני מסכם לגבי מה שמאפיין את סוצקבר לעומת גרד. זה דיברתי כשאנה עוד לא הייתה, אם היא תרצה לדעת באופן שלם מה שדיברנו, תיכנס כשיעלו את זה ליוטיוב. אני מסכם את השיר ואומר, סוצקבר, כשקוראים את המקור בכתב היד, רואים שהשיר הזה הוא תפילה לאלוהים. דרך אגב, ממתי סוצקבר מתפלל לאלוהים? זהו חידוש עצום שקרה רק בשואה. לפני השואה, סוצקבר היה חבר ביונג וילנה, שכולם היו שם אתאיסטים, לא האמינו באלוהים חוץ מגרדה. בשירה של סוצקבר לפני השואה, בספר השירים שלו ולדיקס, ובעוד כמה שירים שלו, לא תמצאו אפילו מילה, את המילה אלוהים, את המילה גות, לא תמצאו. סוצקבר היה חבר בקבוצה של משוררים שהקומוניזם קרץ להם, ובשירתו לפני השואה יש שיר אחד בסדרה שנקראת אפיטפן. אפיטף זה שירים שכותבים על מישהו שמת. באחד השירים סוצקבר כותב, אני לא מצטט בעל פה, אבל אני מספר. הוא כותב שיר והוא אומר בערך, ואת השיר הזה אני כותב בעיניים עצומות. זה לפני השואה, כן? וברגע שאני פותח את העיניים, אני רואה שכתבתי את המילה גות, אלוהים. מיד לקחתי ומחקתי אותה. זה הפעם היחידה בכל שירתו לפני השואה, שהמילה גות אלוהים מופיעה, והוא כותב ואני מחקתי אותה. אז מה קרה בשואה? שיש שיר כמו אונטר דיינע ווייסע שטערן, שזה שיר תפילה לאלוהים. מה פה קרה פה? מישהו יכול לנחש? אני יודע שאתם לא יכולים, אבל אני שואל כדי להגביר את המתח. נתנאל, היית... יכול לנחש. טוב, אלוהים לא הציל אותו, אבל סטלין הציל, אז... מי הציל? סטלין. גם היה, ואני מאמין שגם... לא, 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 שיהיה ברור, נתנאל. כשהוא כותב באונטר דיינע ווייסע שטערן גות, הוא מתכוון לאלוהים של היהודים. הוא לא מדבר על סטלין. כן, אבל זה היה לפני שנגמרה השואה, ולפני שהמושיעים הגדולים, הצבא האדום הגיע אליו. אבל הוא לא מתכוון לסטלין. בשיר הזה, זוהי תפילה יהודית לאלוהים. אז אני שואל, האם אתם יכולים לנחש מה קרה במהפך הזה? מה קרה? איזה מהפך? למה פתאום? סופר שהוא היה חילוני, אמנם תקופה קצרה, הוא למד בחיידר בשניפשוק מעבר לוויליה, בווילנה, מעבר לנהר. הוא נצר למשפחת רבנים, כן, סבא שלו וסבא רבא שלו. הוא לא בור ועם הארץ. למה המהפך הזה? אנה, את יכולה לנחש? כן. מה? את יכולה לנחש? לנחש. You can guess why?
why suddenly Sutzkever is praying to God, to the Jewish God? Okay? כן, אבל זה אחרי כל דליטרטורה ביידיש, אני חושבת שכן, כן, אחרי דגטו, אחרי דמלחמה. לא אחרי, זה הוא כתב בגטו. בגטו, נכון, בגטו, אבל זה הוא חייב אחרי גטו, זה גם. לא, אני מדבר על כתב היד בגטו, לא אחרי הגטו. בגטו הוא כתב את התפילה הזאת לאלוהים. נתנאל, אתה רוצה לעשות עוד ניסיון? אני עוד מעט אסביר לכם, כן? אני פשוט לא הבנתי, אם המהפך קרה לפני סיום המלחמה או אחרי סיום המלחמה? לא, הרי אנחנו כותבים על שיר שהוא כתב בגטו. המהפך היה בשירים שלו בגטו. בגטו, נכון, בגטו. הרי ציטטתי שיר בעל פה שעוד לא פורסם בגטו, שסוצקבר נתן לי את כתב היד שהוא הציל מן הגטו. המהפך קרה, אבל הוא קרה אפילו, עכשיו אני אתחיל להסביר, אתם לא יכולים לדעת, כי אתם לא קראתם את כל שירי סוצקבר, אז אני מסביר. המהפך קרה בגטו, ואת המהפך אנחנו רואים אותו בשיר נוסף של סוצקבר, בכתב יד שהוא נתן לי, והשיר הזה כן פורסם 78 שנים אחרי שהוא נכתב. גם על השיר הזה אני כתבתי מאמר גדול. השיר נקרא דר צירק, הקרקס. את השיר הזה הוא כתב בהתחלת הגטו, כאשר עדיין לא היה גטו, ויהודים בווילנה התחילו להסתתר איפה שהם יכלו. אתם זוכרים שבשיר שאונטר דיינר וייסשטרן, הוא מדבר על קלרן ולחר, על מרתפים וחורים, איפה שיהודים מסתתרים. הרי כשהתחיל הכיבוש הנאצי, יהודים הסתתרו, וגם סוצקבר, לפני שהקימו את הגטו, רץ ברחובות, וכדי שלא יתפסו אותו, הוא הסתתר בעליית גג, ושם הוא כתב את השיר דר צירק, הקרקס. מה זה השיר הזה? בשבועות הראשונים לפני הקמת הגטו בווילנה, סוצקבר רץ ברחובות ממקום למקום, חיפש איפה להסתתר. ואז יום אחד תפסו אותו הנאצים, ביחד עם רב זקן, וביחד עם נער יהודי. זה הכל כתוב בזיכרונות שלו. יש לו ספר שנקרא וילנר גטו, זה אפילו תורגם לעברית. יש לו זיכרונות שהוא פרסם ב-46, ביידיש הוא פרסם את זה ב-45. ספר שלם על הזיכרונות שלו תחת שלטון הנאצי. אז תפסו 3 אנשים, את סוצקבר, רב זקן עם זקן ונער צעיר. וסוצקבר מספר בזיכרונות, לקחו אותם אל חצר בית הכנסת, במסגרת הטרור הנאצי. בחצר בית הכנסת הוא ראה גבילי תורה, פרגמינים, קלף של התורה,
מגולגלים על הרצפה ברחוב, ועגלות ואנשים שדרכו עליהם. הנאצים העמידו את שלושת היהודים האלה בבימוי של טרור נגד יהודים ונגד תורתם. אילצו את סוצקבר, את הרב הזקן ואת הנער, לשיר שירים עליזים, ובו בזמן הבעירו מדורה עם גבילי התורה, אילצו אותם לקרוע במו ידיהם, זה דבר שקרה, זה לא המצאה, לקרוע במו ידיהם את גבילי התורה ולזרוק אותם לאש. ואחרי זה שחררו אותם. השיר דר צירק מספר את המעמד הזה, הוא מספר שמסביב על העצים ישבו הגויים וצחקו, ובשיר הזה דר צירק חל המהפך. וסוצקבר אומר, הוא מכה על חטא על זה שהוא יותר מדי התפתה לאידיאולוגיות זרות, והכוונה לקומוניזם. ושם כנראה חל המהפך. מאוחר יותר הוא כתב unter deine weiße Stern, כאשר הוא התנער כנראה מהאידיאולוגיה הקומוניסטית, או מכל מחשבה על אידיאולוגיות כאלה. וזה תוכלו למצוא בשני המאמרים שלי, על דר צירק, וגם על unter deine weiße Stern. דר צירק פורסם 78 שנים, כן, אחר כך, על ידי סוצקבר עצמו, בספרון של שירים שלו, ב-1979, כנראה כתוצאה של ההתכתבות שלי איתו, על זה שחייבים לפרסם שירים שלו על פי כתבי יד מן הגטו. וזה היה אחד מהשירים שהוא נתן לי בכתב יד. ואני ביקשתי ממנו רשות לפרסם את המקור של השיר דר צירק. וברבות השנים הוא נתן לי את הרשות. ואז פרסמתי מאמר לכבודו בספר היובל לסוצקבר. כן. שם פרסמתי את המאמר עם הטקסט המקורי על פי כתב היד, שנים אחרי שהוא לא רצה ששיריו מן הגטו התפרסמו. קצת התפייסנו, כן? היה לנו התכתבות בעניין הזה של עשרות עמודים שכתבתי לו, והתחננתי וניסיתי להסביר לו שמבחינה מתודית כתבי היד שלו מהגטו זה עדות חשובה ביותר על התגובה היהודית בזמן אמת. הוא חצי התרצה ונתן לי אישור לשיר הזה.
אז אני מקווה שהסברתי נכון והבנתם אותי, שבאונטר דיינע ווייסע שטערן זוהי תפילה לקדוש ברוך הוא, לא לסטלין ולא לשמלין, אחרי שחל מהפך שלו, אחרי שקרה לו מה שקרה לו, עם אותו מעמד של הנאצים שאילצו אותו לשיר שירים עליזים, ולזרוק לאש את גבילי התורה. אנה, יש לך מה להגיד? לא חייבת, אבל אולי. אנה? לא, סוצקבר בשבילי זה, למשל, אני ראיתי ספר על סוצקבר ושאגאל, זה חיה מצוין ספר. אוקיי, את יודעת שבסוצקבר ושאגאל, סוצקבר הדפיס בדי גולדנה קייט, כתב העת שהוא ערך, הוא הדפיס מכתבים ביידיש של שאגאל. שאגאל כתב ביידיש, בדי גולדנה קייט, אתם יכולים למצוא מכתבים של שאגאל ביידיש. אוקיי, נתנאל, יש לך מה להגיד? אני הסברתי את מה שאני רציתי שתבינו מבחינת המהפך. אין לי מה להגיד חוץ מזה שבאמת צדקת, לא יכולנו לראות את זה. אלא אם באמת היינו מכירים את הסיפור של סוצקבר כל כך טוב, אבל לא היינו יכולים לדעת את הסיבה למהפך. כן, אני רק רציתי שתשמעו פעם אחת את הסיפור, אחרי מחקר, ואם תתקלו פעם, תבינו יותר טוב גם את השיר דר צירק, שאולי אנחנו נקרא אותו בעקבות השיחה שלנו היום, כדי לתת בשר למה שאני אומר, ואונטר דיינע ווייסע שטערן אולי גם, כן, כדי להמחיש יותר מה שנאמר היום. כמה זמן יש לנו? השעה 7:16. כן, אבל עוד לא סיכמתי לגבי סוצקבר, לעומת גראדה. אז אני מסכם. השיר אונטר דיינע ווייסע שטערן הוא אחד השירים שממחיש במה שונה סוצקבר כמשורר גדול מגראדה, גם כמשורר וגם כפרוזאיקון. תראו, מי שיקרא את שירתו של סוצקבר בגטו, כשפעם נוכל לפרסם את כתבי היד, וגם יקרא את שירתו אחרי המלחמה, הוא יבחין, וגם החוקרים אומרים את זה, בקו אופי מיוחד לסוצקבר. אחד המוטיבים שחוזרים בשירתו בגטו, בכתבי היד. סוצקבר אומר את זה בכל מיני צורות. כל זמן הוא אומר שאני כותב שירה, אני חי. כל זמן שאני כותב שירה, אני מרגיש שיש לי כוח להתנגד להיטלר ולנאצים. בשביל סוצקבר, כתיבת שירים בגטו וילנה וביער כפרטיזן, זה היה הנשק שלו כדי להישאר בחיים. כפרטיזן היה לסוצקבר אקדח, אבל אני מפקפק אם הוא ידע להשתמש בו. מה סוצקבר היה עושה כפרטיזן? הוא, אם אני לא טועה, ביחד עם קצ'ונינסקי, קיבלו מהרוסים, מהאוטריאד, מהיחידה הפרטיזנית הרוסית, שקיבלה אותם כחלק מהפרטיזנקה, הם קיבלו עגלה וסוס,
והם קיבלו תפקיד לנסוע ביערות ולראיין פרטיזנים על ההתנגדות המזוינת של הרוסים נגד הנאצים. וזה מה שעשו. הם לא נלחמו עם נשק נגד הרודפים הנאצים, אבל נלחמו עם המילה ככאלה שמתעדים את המלחמה של הפרטיזנים הרוסים נגד הנאצים. ומה שמאפיין את סוצקבר, שלא כגראדה, גראדה רצה כל חייו להנציח את הלשון ואת הדמויות של וילנה שנחרבה. סוצקבר רצה כל חייו להשתמש בלשון יידיש, לחדש בה ולהראות עד כמה שהיא הצילה את חייו כמשורר בזמן השואה. עכשיו אני חוזר לאברהם קרפינוביץ'. ב-1987 אברהם קרפינוביץ' מוזמן לספרייה הציבורית בקנדה, לבוא כאורח, לדבר על שני חבריו מווילנה, גראדה וסוצקבר. והוא נותן נאום ששמעתי לפני כמה ימים באינטרנט, נאום מבריק, יפהפה מבחינת הסגנון, ומדויק מבחינת היכרותו עם המשוררים ועם הכתבים שלהם. אני מציע לכולכם, אם יהיה לכם פעם שעה, תחפשו את ההרצאה של אברהם קרפינוביץ' על סוצקבר וגראדה בספרייה הציבורית של מונטריאול. זה יכול להיות סיכום מאוד יפה למה שיש להגיד על שני הסופרים של יונג וילנה, לפני שאתם קוראים את כתביהם. ואני מאחל לכם שיהיה לכם זמן במשך חייכם בעתיד לקרוא את גראדה ולקרוא את סוצקבר, אחד כמנציח את לשון וילנה ותרבות יהודים בווילנה, זה גראדה, ואחד שהגיע לשיאים של פואזיה ושל שימוש בשפת יידיש, שזהו סוצקבר. כן. עכשיו, כל זה התעורר אצלי לדבר איתכם היום, כי קיוויתי ששלמה סירקיס יהיה בין השומעים, אבל הוא טלפן רגע לפני שהתחלנו והסביר שהוא מתעכב ולא יוכל לבוא היום. אבל אני מזכיר את שלמה סירקיס, מכיוון שהוא זה שבאוגוסט 2021, הביא לנו לזום שלנו סיפור של אברהם קרפינוביץ', וקראנו אותו במשך שיעור או שניים, אבל לא גמרנו, ואני רוצה עד היום, שבעתיד הקרוב, אולי באוגוסט של 22, נסיים לקרוא את הסיפור של קרפינוביץ', שהיה סופר יידיש חשוב ביותר, וחשוב שתכירו את ספריו שיצאו בארץ ביידיש, שהוא מנציח את וילנה, כמו שגראדה עושה את זה, הוא עושה את זה גם בסגנון אחר, אבל על ידי שהוא שם פוקוס על דמויות שונות, גם של העולם התחתון
וגם של מוכרים בשוק, עם הלשון שלהם, הוא משלים את חיים גרדה בצורה נפלאה. גרדה וקרפינוביץ' הם מקימים מחדש את וילנה היהודית שנחרבה. האם יש שאלות על כל מה שאמרנו היום, כמעט במשך שעה ומשהו, או קומנטרים? נתנאל, אתה לא חייב, רק... אין לי שאלות. אוקיי, אנה? קרפינוביץ', אני מצאתי פה בספר, הוא דיבר על יונג וילנה, וגם זה עם פריס, קלוב עם פריס. אוקיי, זה חיה דה פריס. קרפינוביץ', אם הוא מדבר על יונג וילנה... סליחה. He said, Junge Wilne, we cannot compare with the Paris Salon literature because there was more the Jewish poet. There was the Vilna was much more simple than Paris. Just this I only found. I don't have any book about the Karpinovich. Okay, אז אם תמצאו, אם יש מאמר של קרפינוביץ', אני לא יודע, אני לא מכיר, אבל יש מאמר שלו על יונג וילנה, חייבים לקרוא את זה, אם תמצאו אני מוכן שנקרא את זה, מפני שהוא הכיר את האנשים, והוא יודע למסור במדויק תופעות היסטוריות ותרבותיות. עכשיו אני רוצה לספר, כדי לסיים היום את הפגישה שלנו, רגע, כן, יש לנו 4 דקות. אני רוצה לספר, לא אנקדוטה, אלא עובדה היסטורית על מקומו של חיים גרדה ביונג וילנה. אני כבר סיפרתי לכם שעל חיים גרדה גם חקרתי אותו וגם קראתי הרבה. אז הנה לכם ממכתביו של חיים גרדה על יונג וילנה. חיים גרדה היה ביונג וילנה טיפוס יוצא דופן, חריג. למה? כי רוב חברי יונג וילנה הם היו מהמעמד הפרולטרי בווילנה. גרדה היה היחיד שהיה בחור ישיבה, שהיה לו השכלה תורנית. לעומת חברים אחרים ביונג וילנה, הוא היה תלמיד חכם שידע את היהדות. הם, החברים ביונג וילנה, ידעו את השפה ביידיש, אבל לא ידעו מספיק יהדות. והדבר הזה בא לידי ביטוי באחד הלוויות של מישהו שהיה מיודד מאוד עם גרדה, גרדה הספיד אותו, וכל חברי יונג וילנה עמדו מסביב לקבר. ואז גרדה הזכיר אותו בהספד שלו, וציטט פסוקים מהתנ"ך. ואז אנשי יונג וילנה כעסו על גרדה. מה אתה מצטט פה את התנ"ך? למה אתה לא מדבר כמו שאנחנו רגילים? גרדה הבין שהחברים שלו ביונג וילנה אינם באים מאותו מקום שהוא בא ממנו. והשקפת העולם שלהם כמשוררים וכסופרים מודרניסטיים לא כללה בתוך השקפת העולם שלהם את היהדות של דורות. אצל גרדה כן. גרדה הוא
הסופר המודרני היחיד ביונג וילנה, שהוא גם מכיל בתוך הירושה שלו כסופר, גם כמשורר וגם כפרוזאיקון, את כל אורך המאות של תרבות ישראל. משם חשיבותו, ולכן אנחנו עוסקים בו. אוקיי, אנחנו עומדים לסיים. אם מישהו רוצה להגיד משהו, שיגיד עכשיו, אם לא, אני אודה לכם ונסיים. אנה? לא, תודה רבה. נתנאל? מצטרף לאנה. בבקשה, תסיים את ההקלטה. תודה רבה לכם. תודה רבה, פרופסור. סבלנות לקישור ההרצאתי שלי.